שלום לכולם, כאן אדם, והיום אנחנו בפרק של לוקחים כל שיר של סטטיק ובן אל ומראים בו את הפשלה. אז הפשלה היום, כפי שאתם רואים, הזקן של הבחור פה צבוע רק בחלקו. אתם מבינים? לא... זה טיפה מוזר, כאילו רק חצי מהזקן שלו צבוע. אני מבין שהם רצו כנראה לצבוע, כי הכל פה זה כזה צבעוני, אבל בכל זאת, למה רק חצי? תעשו עם כבר על כל הזקן. אוקיי, עכשיו כפי שאתם רואים, הסטטיק נתן את הכדור שלו למי שעומד לידו בחולצה לבנה, והוא זרק את זה למוכר פרחים, וכפי שאתם רואים, מוכר פרחים מחביא את הכדור הזה מאחורי הפרחים, וכן, הוא לא יודע, אבל שכנראה היו צריכים לעשות עם זה משהו אחר, שהוא יזרוק את זה למקום אחר שלא רואים שהמוכר פרחים כאילו גונב את הכדור. אז בואו נעבור לפשלה הבאה. אוקיי, אז כפי שאתם רואים, יש פה שלט אסור לשחות. רגע, חשבתי שכל הקליפ הזה מדבר על ים ועל כן, בים, מה עושים חוץ מלשבת על החול, לאכול ארטיק ומה, לא שוחים כאילו? לא הבנתי מהקטע, אבל בסדר, בואו נעבור לפשלה הבאה. אוקיי, אז כפי שאתם רואים, פשוט תבינו לבד לפי החצים שיש לכם עכשיו, זה טיפה מטריד. טוב, הדבר הבא זה פשוט לא אפשרי. כן, זה לא אפשרי. אוקיי חברים, אז בבקשה אל תשכחו ללחוץ על כפתור הירשם כמנוי ועל כפתור הלייק. זה מאוד עוזר ולקח לי הרבה זמן לערוך את הסרטון הזה. בבקשה תלחצו על הלייק. נתראה בפרק הבא ויאללה.